אמר הלכה לנשמת הרב חיים קניבסקי וחם שלום הקוראים לתופח המלכה והרב אוריזור והרב שמעון מחביבה, זכר צדיקים וקדושים לברכה, זכותם הגנו מכל ישראל, וכן לנשמת דוד בן רבקה ודיאגו גבריאל בן דניאלה. ברוך השם תנחם לגנדן, תן נשמתם צורה בצור החיים בגנדן אמן, ולהבדיל רפואת משה בן אלנה ואילן בן בדריה. קדוש ברוך הוא שמואל בן רבקה. קדוש ברוך הוא יתמלא רחמים עליהם להרפותם וחזקם, אין להרפן עליהם, אין להרפן עליהם, אין להרפן עליהם, בתוך שאר עולם ישראל, שתה בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. הלכה בהלכות שבת, במלאכת צד בשבת. אדם שיש לו בבית זבובים, יתושים, פרעושים, רוצה לצוד אותם, לא מדבר להרוג אותם, רוצה לצוד אותם, הדין הוא שבשבת מי שעושה את זה, פטור אבל אסור. למה פטור? כי זה לא דברים שדרך לצוד אותם. אמרנו שבמלאכת צד בשבת, החיוב רק בדברים שדרך לצוד אותם, כמו בהמה, חיה ועוף ודגים שדרך לצוד אותם, אז חייבים עליהם. אבל, כיוון שיש לי דבר כזה, שהוא, אני לא צדים אותו, זאת אומרת, כמו הדברים שהזכרנו, הפרושים, הסבובים, היתושים, אז מדרבנן יש איסור לצוד אותם. אם יש לאדם, יש לו קופסה שיש בתוכה זבובים, והוא רוצה עכשיו לסגור את הקופסה, אז הוא שקית ניילון. ראה שנכנס שם זבוב, הוא רוצה לסגור את השקית, הוא לא מתכוון, אין לו מטרה לצוד, הוא לא מתכוון להשתעשע עם זה, בכל זאת הדבר הזה אסור, זה נקרא פסיק רשע. פסיק רשע אסור אפילו בדרבנן. יש מתירים, מי שמקל יש לו על מי לסמוך, אבל ודאי שעדיף להוציא אותם, לא להשאיר אותם, לא לסגור אותם בפנים. אם אדם יש לו על הגוף שלו, יש לו פרעוש שעוקץ אותו, הדין הוא שמותר לו לקחת אותו, לזרוק אותו, אבל לא להרוג אותו. אם יש בבית זבובים והוא רוצה לרסס כדי להבריח את הזבובים מהבית, ישאיר חלון פתוח, ואז הזבובים יברחו החוצה, זה מותר. למה? כי זה לא פסיק רשע שהם יהרגו. זה לא מוכרח שהם יהרגו, יש אפשרות שהם יברחו. אבל כל מה שמותר זה רק אם הוא עושה בחלל של החדר, לא כנגד הזבובים ממש, זה מותר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.